והנה עוד חיפאי. שלום חיפאים יקרים, שמי יואב, חיפאי ותיק שמפגין ערב ערב וחורב ובכרמל שלנו. באנו הנה כדי להילחם על המולדת, אם לא הבנתם. זאת מלחמה על הדמוקרטיה, על העתיד של הילדים, על העתיד של הנכדים, על כל מי שחשוב לו בארץ הזאת. אני אישית, לא הייתה לי שום מלחמה יותר חשובה בחיים מאשר המלחמה הזאת. גם אחרי יום כיפור, גם אחרי ששת הימים. זאת המלחמה האמיתית, זאת המלחמה על המדינה. צריכים לבוא ולהפגין. ואם לא, אז נשרוף את המועדון. איך התחושות, יואב? תחושות נהדרות, קהל של המונים, אלפים, רואים את המוני בית ישראל מגיעים הנה כולם עם דגלים, אחדות, דעות, אין פוליטיקה, דתיים, חילונים, להט"בים, הכל בכל, מכל כל, נשים, גברים, ילדים, הכי חשוב ילדים שבאים ומבינים לאן המדינה הזאת הולכת. ביבי, ביבי, לך ותיקח את כל הממשלה איתך.